כדי לסרוג את השורה הראשונה של תפר חצי עמוד ללא שרשרת עיניים שמשמשת כבסיס, אני אסרוג שתי עיני שרשרת. אני אכניס את המסרגה לתוך העין הראשונה שסרגתי, שקרובה לבסיס, על הפף חוט, ואמשוך אותו דרך העין. יש לי שתי לולאות על המסרגה. אני אלפף חוט על המסרגה ויעביר את החוט דרך לולאה אחת בלבד. תעשו את זה בצורה רופפת, אל תמתחו יותר מדי. עכשיו אני אסיים את הסריגה של תפר חצי עמוד. אני מלפפת חוט וסוגרת שתי לולאות. סרגתי את התפר חצי העמוד הראשון ללא בסיס של עיני שרשרת. שלב הבא, כדי לסרוג את התפר הבא, אני צריכה להיכנס תחת שתי החוטים האלה שנוצרו כשעברתי דרך לולאה אחת בלבד. זה למעשה העין הבסיס של התפר הבא. נכנסתי עם המסרגה ומשכתי החוץ החוט, ועכשיו אני אסרוג שוב עין כבסיס. אני אלפף חוט על המסרגה ויעבור דרך לולאה אחת בלבד. סרגתי עין בסיס. ואני אסיים תפר של חצי עמוד. אני אכניס את המסרגה תחת שתי החוטים האלה, אמשוך החוץ החוט, אני אעבור דרך לולאה אחת בלבד כדי ליצור בסיס, ואני אסיים את הסריגה של החצי עמוד. מצד אחד תוכלו לראות באופן ברור את הראשים של התפר, ומהצד השני את הצמה המאוד דקה הזו שמשמשת כבסיס של התפר. תמשיכו לסרוג ככה את מספר התפרים שאתם צריכים כדי להגיע לאורך הרצוי. אם החלטתי שסרגתי מספיק תפרים של חצאי עמוד ואני רוצה לעבור לשורה הבאה, מה שאני אעשה זה אני אסרוג עין שרשרת כגובה התפר של החצי עמוד, ואני אעבור לסרוג מצורה אנכית שכל תפר שאני סורגת מוריד לי למטה את התפרים, לעבודה מאוזנת, בשביל שאני אוכל להתחיל לסרוג לתוך הראשים של התפרים. איך אני ידע שאני נמצאת בעצם בצד הנכון? אם אני ימנית, אז הנב של החוט הקצר יהיה משמאלי. אם אני סורגת עם יד שמאל, אז הנב של החוט הקצר יהיה בצד ימין. ועכשיו אני פשוט נכנסת מתחת לראש הראשון, ומתחילה לסרוג את השורה הבאה שלי. מסורגת חצאי עמוד ואני נכנסת מתחת שתי חוטים. וככה זה נראה. סריגה של שורה ראשונה ללא שרשרת בסיס. סריגה מהנה.